שלום לכם. קרתה תאונה או כל סיבה אחרת שאתם חושבים שאולי אתם זכאים לטבוע חברת ביטוח כלשהי. מה עולה לכם בראש? אז בואו נתייעץ עם סוכן הביטוח. זהו שלא. לא מתייעצים עם סוכן ביטוח לגבי תביעת ביטוח. כמה שזה נשמע טבעי. רק עם עורך דין. למה אני אומר לכם את זה ולמה חשוב לי לחדד את זה היום? רק השבוע, שני לקוחות שלנו שפונים אלינו לייעוץ משפטי, מתברר תוך כדי השיחה שהם בעצם זנחו והתייאשו מתביעת ביטוח שהם חשבו עליה, בגלל שהם התייעצו עם סוכן הביטוח שעשה להם את התנועה שאתם מכירים. <אח> התנועה הזאת גרמה להם להתייאש, לקוח אחד מתביעה של ודאי למעלה מ אלף שקלים בסדר גודל הזה, ואחד שהיא אפילו מתקרבת לסך חצי מיליון השקלים. למה זה קורה? כי סוכן ביטוח מכיר את עולם הביטוח בשלבים הראשונים שלו, בשלבי הלידה, כשהוא מוכר לכם את הפוליסה. הוא לא בהכרח מכיר את המלחמה על הפוליסה, כשבאים לקבל את הפיצוי ולממש אותה מול בתי המשפט, הוא לא מכיר בהכרח את פסיקת בתי, בית המשפט העליון, כשהוא מפרש פוליסות, הוא לא מכיר את החיכוך היומיומי שיש לנו עורכי דין מול נציגי חברות הביטוח. ולכן אתם צריכים להתייעץ עם מי שכן מכיר את עולם הביטוח, דווקא במגרש של המלחמה בשדה הקרב שממשיך, ולא רק במעמד מכירת הפוליסה. תבחרו נכון.